נשיקות וחיבוקים, יאללה ואלי חיבוקים. יאללה, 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 דברים! שיריה לא קושים את המצעדים, והיא מעולם לא צולמה לטלוויזיה. אך למרות זאת היא ידועה בחושניות שלה, ונחשבת אלילת זמר בחוגי הדיסקוטקים. מי היא הזמרת ששיריה נשיקות וחיבוקים, אוהבת מחמאות, והלהיט החדש, יאללה נו כבר, כובשים את הרחבות. יצאנו לשטח לבדיקה ופגשנו את שתיקווה. תפתחו את המרכז האנרגטי שלכם. קודם כל, אתם צריכים להפנים את הכלל הבא. להפסיק לפחד. נשיקות וחיבוקים, יאללה ואלי חיבוקים. תתרכזו בנשימות שלכם. נשיקות וחיבוקים, עליי עריפים. הוא אומר לי שהוא אוהב אותי, וגם מזח אותי. עברתם טראומות, בעיות קשות, אונס, חוויות טראומטיות וכדומה. ואף על פי, ולמרות, אני רוצה שאתם תיקחו החלטה להפיץ את האור. נשיקות וחיבוקים, יאללה.